חברים, כאן שוב פעם, לא רגע. אז מה קורה חברים? כאן שוב פעם שיילי בעוד סרטון חדש עם עוד כמה ילדים מהכיתה והיום נשחק ברול סטארס בקרב מכריע. אוקיי, התחלנו. טוב, התחלנו, יאללה. אוקיי, הסתכלו היטב, אפשר... מה? אותו אני יכולה לחרוב בשנייה. תגידי שזה חבר שלך, תגידי שזה ילד מהכיתה. זה ילד מהכיתה שלי משחק? טוב, אני אנסה להראות. הוא קליל, אני... לא, הוא לא קליל. 2 מיליון. זה באסה. עוד משחק. טוב, לפחות קיבלנו גביע. יש לנו פה למעלה קרדיט. כן. טוב, קיבלת את בו. טוב, כן. אז הוא יחסית טוב. כן, ברוק, אני מבטיח לך, ברוק הוא טוב. כן, ברוק הוא טוב. אני מבטיח. יש לי את כל הסכימים שלי. יש לי את השם. את יכולה לדבר, דברי איתה. את יכולה לדבר בקול. אתם יכולים לדבר. היא אמרה שזה ילדים מהכיתה שלה. אתם יכולים לדבר. טוב, הפעם אני לא אלך לדבר באנשים. מי זה? זה נני. לא נני, ברלי, סליחה. כן, לא פעתו. טוב, נראה לי הרגתי אותה. הרגתי עכשיו את התאומה שלי. עכשיו אני כאילו יהרג אותי. איפה הרגתי? הרגתי מישהו. שלי. מי? כמו שלי. אותו דבר. מגניב. תהרוג אותו. שיט, רגע. לא טוען. זה כאילו, זה לא שחקן, זה החבר של השחקן. הבנת? לא. כמו ניטה, טוב, רגע, אז זה הדוב שלה. תני להם לצפון, בנהם. איפה מתה? לא. נראה קטן, זהו נראה, מבטיח. יש! בכוונה שמתי את הרעי שאני יכולה ככה. בוא נראה ככה. לא, אין כאן. לא, בוא נראה משהו בזה. הרגתי אותו. יופי. כמו ראשון. אני מטורף עם... הצלחנו. אני מטורף עם... אוקיי. מי תיגל הראשון? מדהים. מי תיגל הראשון? מדהים. מה? טוב, קיבלת דמות. מי זה? גרום? אדיר על הראשון. אדיר. לא, היית נותנת לי. גרום. היא קיבלה סקין דמות, תחליטו. דמות. איזה ברול. אני פותח לה. אתה פותח לה. גרום. מה זה? עכשיו? בסדר, מה את רוצה? אני יכול לפתוח לה. אם אתה לא עושה את הראשון, אני את השלישי. אוקיי, אני. אבל אתה קודם לחץ. טוב, נעשה עוד משחק? רגע, את רוצה כאילו שנעשה, ניקח את זה ואז... לא, אם ניקח את זה, את יכולה להשיג עכשיו עוד דמות, כאילו את ברוק. את רוצה להשיג אותה עכשיו או שלהשיג אותה בקרדיטים? את רוצה לחסוך כאילו? את רוצה לחסוך? תקני. אנחנו יכולים לקנות את זה עכשיו, את רוצה? תקני, שחל. או שאת יכולה גם לחסוך למשהו אחר. תקני, שווה לך. לחסוך? כן, נו יאללה. טוב, קנית את ברוק. וזה לא עריכה, חברים. זה אמיתי. ג'קי בטח, ג'סי. בוא נראה אולי אם נוכל לקנות גם אותו. נגיד בחרנו. לא יש. טוב, רגע, בוא ניקח, אם זה... ניקח את קארל הכי טוב. קרלי, כן. אחר כך ניקח... בבחירה הבאה, פה תקחי את תיק, ואחר כך תקחי פה את ריקו, ואז זה כבר מה שיהיה. שמונה ויץ, תקחי בין האחרונים, סבבה?
טוב, עכשיו אני משחקת. אחר כך נעשה. טוב. זה סרטון קצר. בסדר. יואו. יש מתי שיט. הרגתי. חם כאן במסדרון. בוא ניכנס לכיתה שלכם. נו, מה אתה רוצה? אין שם קליטה בכלל. זה נראה... יש. כן. הנה, אם את מבזת, אני מטורפת. את מבזת לראות את זה. אני מפריד את כולנו. זה ספייקה. אוקיי, ניצחתי. אוקיי. יאללה, יופי. עוד רוב. יאללה. אוקיי. אגדי, תני לי ללחוץ. אחד יפה. יוצא טוב. בינתיים זה טוב, העיקר שלא יצא לדיון. את יכולה גם לקנות עוד ביום. תחפי לאל פרימו. את פרימה? לא. רגע, תשחקי עם הדמות החדשה. אז רגע, אני שדרוק אותה. אני הייתי צריכה... למה? הייתי יכולה לעשות. יופי. אפשר לצאת מזה? שנייה. אולי... איזה באסה. היא אמרת שאני אשחק. יאללה. מוז, אנחנו נגד ערבי. מפרקים אותו, קודם, לא משנה. קודם הולכים על הערבי. זה ערבי. אפילו אם זה ערבי שחור, מה נעשה? זה ערבי. מה יש לך? וואו, הוא חייב להרוג. טוב, הוא מוריד יחסית טוב מבחינת הרמה שלו. ממש טוב מבחינת הרמה שלו. אבל זה ממש קצת. תראה, משעמם להם, אתה רוצה שהם כאילו... לא להם. סרטון ברוסטר זה סרט, זה לא היה... זה לא... כן, זה ככה. אוקיי, עוד הנה. משחק, נעשה עוד משחק. לא, רגע, חכו, יש לנו שתי דברים, לא, יש לנו אחד. רגע, אחד, לא, שלוש. אוקיי. רגע. אפי, תפס. איזה באסה. עכשיו אני יכול לשדרג על 5, נראה לי לרמה 11 שלך. רמה גבוהה. עדיף לי את מה שסגרנו. את רוצה לשדרג אותו? לא. שלי מטורפת. אני שיחקתי איתה. את לא רוצה? את רוצה לשדרג את הדמות החדשה? שנייה, תבין. את רוצה לשדרג את הדמות החדשה? לא. כן, לא. תחליטי, כן או לא? לא, יום אחר. אז מי? זה סרטון הבא. אותו. אותה, את יכולה לשדרג אותה רמה מקסימלית, רוצה? הנה עוד שחקן רמה מקסימלית. חברים יקרים, רמה מקסימלית. אין לי כסף. יש לך, הנה רמה אבל מקסימלית. עכשיו אין לי כסף בכלל. תרגי, מטורפת. פני. יש לו אותה עכשיו רמה מקסימלית, עם אל פרימה. רגע. יכול לעשות איתו את זה לאל פרימה. לעשות רמה מקסימלית. סתם נראה לך? היית צריכה עוד לחסוך. לא. עדיף שעכשיו תקבל עוד רמה מקסימלית, או ש... וואו, פרקת. חיזוק טוב. ואם זה באותו מספר? באותו מספרים? טוב. זה עדיין ילד מהכיתה שלי שואלים לשחק. טוב, תגידו בתגובות אם אני שחקן גרוע או טוב. וגם אם נהנתם.
כן. אוקיי. יש. עוד ניצחון אחד אנחנו ב... לא, עדיין לא. חכה. למה נכנסת? רגע, יש לנו סתם עוד מעט. טוב, זה המשחק האחרון. רגע, במה את משחקת? או 2, מה נחליט בהמשך. אוקיי, הסתכלו היטב, ננצח אותם, נכון? זה ועוד משחק, ואז נסגור. סבבה? 2 אחרונים. יאללה. ותרשמו לערוץ. זה ועוד אחד. מה? זה לא שלך, אל תשקר. סתם אני ערכתי. לא, משחק האחרון. לא. משחק שני. כל משחק זה 2 דקות. אני דרוג 4. עכשיו עוד משחק אחרון. אנחנו נדרופ, יאללה. אני פותח. אבל למה אתה לוחץ? שלושתנו. אם אתה לוחץ זה לא... נכון, יאללה. משחק זה כפול 2, יאללה. אני פותח 1, את פותחת 1. אתה רוצה לפתוח? כן. אז אני פותח 1. אם יוצאת פה אגדי בשתיהם זה לא הגיוני. זה 0%. אולי 0.5%. אני בשתיהם אגדי, מבטיח. הלוואי. איפה ירדתי אותו? טוב, עוד ירידה אחת. לא, מקיפים אותי, לא, מקיפים אותי. הנה, הורג אותם שנייה. לא, יופי. תראו אותם. בום. יש. 4 שחקנים. אם מישהו מת, עוד מישהו אחד, אז עדיין נפתקה בדרום. אם אנחנו נעמוד עכשיו מקום רביעי, אז... כן, לא משנה מי. יאללה, דרום. אני פותח 1. את רוצה לפתוח ראשונה? לא, אני פותח. תביא. אל תיגעו. די, רון, די. תפסיקו, אני קיבלתי מכה. תגיבו שהוא שחקן גרוע. לא. אני פותח. טוב, לפחות קיבלתי. אוקיי, הלוואי. איי. איי. טוב, לפחות קיבלת... טוב, יש לנו עוד משחק אחרון וזהו, סבבה? לא, אבל אתה עכשיו יכול תקבלי את קהל. אתה רוצה לקבל דמות אחרונה לסרטון הזה? יאללה. טוב, יאללה. שלי, לאן את הולכת? אני הולכת רגע לקדימה. יש שווארמה. יש שם שווארמה. רון, זה איך קוראים לי? אני התקצר. איי, הכוונה שהיא לא הביאה לי את האוכל. טוב, לפחות. אני ראיתי אותה עולה. אוקיי, עשיתם זה? יאללה, דמות חדשה לסרטון הזה? יאללה, אוקיי. לא, רוצים לקבל דרופ? עכשיו? כן, יאללה. מוכנה? אבל עכשיו יהיה לך 20 יעלון במקום 50. לא. אני מעדיפה בהמשכים הבאים. אבל בוא נעשה סיום. טוב, יאללה. דרופ אחרון, יוצא פה אגדי ומטורף. מור מחץ. טוב, קיבלנו 3 דמויות. טוב, אז ביי חברים, כאן עוד פעם שיילי, ולהתראות, לרשום בתגובות אם נהניתם, ואם היינו שחקנים טובים. ביי. ביי. יש לי עוד 2 משחקים לשחק.